שלום לכולם, אנחנו פה עם הערוץ של אול רויאל. מוכנים? אנחנו פה משחקים בקש רויאל ואנחנו היום עם צ'יטים. אם אתם רוצים את הצ'יטים, בסרטון הבא אנחנו ניתן לכם את הקישור בתיאור. אוקיי, בואו נתחיל. אם יהיה 100 לייקים, אוקיי, בואו נתחיל. עשיתי פה דק. אוקיי, אז בואו נפתח, רק שתדעו שאפשר לפתוח כמה סיפורים קיבלנו רגע את הבנדיט שאני מאוד אוהב אותה, היא מאוד נחמדה. נשים אותה במקום האייס וויזארד. אוקיי, בואו אני אראה לכם משהו. אם אתם משחקים בטרנינג ואתם מנצחים או מפסידים, זה לא משנה. אתם מקבלים לג'נדרי צ'סט שתהיה לכם. זה מאוד פשוט, אתם צריכים לשחק. ברגיל יש לכם באימונים 20 אליקסים. זה הרבה דווקא מהשני שלי, זה פי 2. וואו, כמה אחת. וואו. זה מאוד קל. מישהו בשנה תראו, יש לכם לג'נדרי צ'סט, אנחנו עוד מעט נפתח, אני רק נשנה פה את השם שלי. השם שלי זה לול רויאל, כמו שאתם יודעים. מה זה? נכון. רויאל. אוקיי, בוא נראה מה נעשה פה. בוא פשוט נעשה כמה שבא לנו, זה ממש כיף. תסתכלו, בואו נשפר את הלג'נדרי. אוקיי, בואו נעשה פה, בואו נפתח פה. בואו ננסה לפתח. לא, זה לא עובד. בואו נצטרף לקלן. האמת לא. בואו נעשה. אוקיי, בואו נעשה, אנחנו נגד לבל 10. זה יותר מאיתנו. אני צריך לשפר הרבה כדי להגיע למקס לבל. אני אעשה את זה.
אוקיי, חזרנו עכשיו לסרטון. בואו נפתח פה את ה-Legendary Chest. מיינר, יפה. אוקיי, נפתח פה את הסרטון. נשלש אותו, כי אני עכשיו רוצה נקמה, ואני לא אחזור בלי נקמה טובה ומתוקה. יש, הוא level 4. מצוין, אנחנו נכסח לו את הצורה הפעם. אוקיי, אתם מוכנים? אוקיי. נעשה לבית, לבית טובי הנה, מצוין. אוקיי, יש לנו התקפה, הנה יפה, אנחנו משלש אותו, אני אומר שאנחנו משלש אותו, יש, הוא תלם, יש, שלשנו אותו, אני עם הנקמה שלי מאוד גדולה. אוקיי, זה הכל להיום. בואו נראה אם יהיה 100 לייקים ואני אראה לכם איך להיכנס לצ'יטים. אוקיי, יאללה ביי.